Stop recording. בוקר טוב לכולם, אני היום רוצה להעביר לכם הרצאה בנושא המהפכות התקשורתיות. יותר נכון, המהפכה התקשורתית הגדולה. המהפכה התקשורתית הגדולה התחילה לפני כ-50,000 שנה עם עדויות של ציורים של האדם הקדמון על המערות. אחת המהפכות הגדולות בתוך המהפכה התקשורתית היא המצאת הטלוויזיה. הטלוויזיה הומצאה בערך בשנות ה-40 של המאה הקודמת, אך בתחילה לא הייתה מכשיר יעיל כל כך להעברת מידע, מכיוון שלא הייתה מספיק מפותחת ולא העבירה מידע בזמן מלחמת העולם השנייה. רק בשנות ה-50 החלה הטלוויזיה לתפוס מקום משמעותי בחיינו כתור אמצעי בידור. הפורמטים הראשונים בטלוויזיה היו פורמטים שהתבססו על אמצעי תקשורת ותיקים יותר, רדיו, תיאטרון ועוד. באמריקה שידרו מחזות ובידור קל המתאימים לכולם, למשל, לדוגמה. הרדיו והטלוויזיה קיימו שידורים משותפים על מנת לחסוך בעלויות. חברות הקולנוע התנגדו להופעת אומנים בטלוויזיה ולמכירת סרטים של החברות הגדולות לטלוויזיה, מכיוון שזה פגע בהכנסות הקולנוע. נוסו כמה פתרונות על מנת למצוא את עמק השווה בין שני אמצעי התקשורת, אך הם כשלו. נוסה רעיון של שיטת כבלים בנוסח שיטת המנועים שמוכרת לנו כיום. נוסה רעיון בו הצופים ידווחו באמצעות כרטיסים ובסימונים כיצד עד איזה סרט הם צופים. נוסו עוד הרבה רעיונות נוספים, אך זה כשל, והקולנוע לאט לאט החל לאבד ממעמדו ויוקרתו, וכך גם מחירי הכרטיסים עלו, והטלוויזיה החלה להתבסס לא רק כאמצעי בידור, אלא גם כאמצעי מידע. בשנים הראשונות, השידורים בטלוויזיה היו שידורים חיים. כל השידורים הועברו בלייב הישר מהאולפן. שידורים אלה היו באיכות נמוכה. עם המצאת מכשיר ההקלטה של התמונה, עברו רק לשידורים מוקלטים, ורק בשנות ה-80 חזרו לשדר שידורים חיים הישר מהאולפן. יתרון זה נתן לצופים אפשרות לראות מה קורה בשטח בלייב ובזמן אמת. לטלוויזיה, דבר זה לא היה ניתן לעשות עם אף אמצעי תקשורת אחר חוץ מהטלוויזיה. רק בטלוויזיה היה אפשר לצלם מה קורה במקום ובזמן אמת. עונת השידורים הראשונה של הטלוויזיה בצבע הייתה בשנת 1954, אך המעבר לשידורים בצבע לקח עוד כמעט 10 שנים, מכיוון שהשידורים היו יקרים ולא כל תושב יכל לקנות מכשיר הקלטה של צבע, מכיוון שהוא עלה פי 3 ממכשיר הקלטה של שחור לבן. פסי הייצור היו צריכים להיות מותאמים לשידור בצבע ועוד. בנוסף, עם המצאת הכבלים, הטלוויזיה נהפכה להיות טלוויזיה רב-ערוצית, וניתן לשדר מקומות שונים בעולם. הכבלים היא רשת של אנטנות, מפרוסה בכל רחבי העולם. האנטנות קולטות את השידורים. ככל שהשידור נקלט חזק יותר באנטנה, כך הוא מועבר למרחק רב יותר. יש קשר בין הטלוויזיה לבין הגלובליזציה. האימפריאליזם התרבותי התפתח בזכות הטלוויזיה. תרבות אחת שולטת בתרבות אחרת באמצעות התקשורת ולא באמצעות כוח צבאי. לדוגמה, התרבות האמריקאית הצליחה לשלוט בתרבויות אחרות, כלומר כמו תרבויות
בישראל או במדינות פחות מתפתחות, על ידי כך שמכרה להם סדרות בעלי סממנים של התרבות האמריקאית. בנוסף, הטלוויזיה תרמה כמובן לאמריקניזציה, שהיא, אמריקה היא המעצמה הגדולה ביותר אחרי סין, והעולם רוצה להידמות אליה, והיא מכתיבה כללים תרבותיים מסוימים בעולם. אי לכך, חלק מהמדינות יצרו חוקים שבעזרתם ניתן להגביל את הגלובליזציה. כלומר, לתת ביטוי גם לתוכניות מקור. אחוזים מסוימים מהשידורים בערוצי הטלוויזיה יכולים להיות גם של תוכניות מקור. ככל שהטלוויזיה התפתחה, היא נהפכה גם להיות מקור מידע. קיימים שני סוגים של חדשות. חדשות מתוכננות, שאלו חדשות שיודעים עליהן בעוד מועד, והן משודרות. חדשות לא מתוכננות, חדשות בלתי צפויות, המשודרות באותו רגע. החדשות עצמן, החלוקת של התוכן מתחלקת לשני סוגים. חדשות רכות, חדשות המספרות סיפור אנושי רגשי כגון רכילות על דברים מסוימים, סיפור זה נוגע לכולנו, וחדשות קשות, אירועים מסוימים עובדתיים כגון החלטות ממשלה, פיגועים וכדומה, הניתן לפרשם ולנתחם. בנוסף, קיימות גם חדשות פורצות, שהן חדשות שאינן ידועות לנו מראש, כגון הפריצה לטלוויזיה בהודעה על פטירתו של אריאל שרון וכדומה. ככל שהטלוויזיה התפתחה, סדר היום בטלוויזיה. בשעות הבוקר, בדרך כלל שודרו תוכניות בעלי עלות נמוכה, מכיוון שבשעות אלה היו אחוזי צפייה נמוכים יותר, כלומר הרייטינג. בשעות אלה בדרך כלל שודרו תוכניות אירוח ואופרות סבון. בשעות הפריים טיים, בהם הרייטינג הוא גבוה, שודרה מהדורת החדשות, קומדיות המצבים, תוכניות הריאליטי, תוכניות מדע בדיוני, וכל התוכניות שבהם עלויות ההפקה הן הגבוהות ביותר יחסית לשאר שידורי הטלוויזיה. במהדורת החדשות משודרות תחילה החדשות הקשות, ורק לאחר מכן משודרות החדשות הרכות. קיימות שתי גישות להעברת מהדורת החדשות. באירופה ובישראל מקובלת הגישה כי מהדורת החדשות נתפסת כשירות לציבור. לעומת זאת, בארצות הברית מקובלת הגישה כי המגיש הוא זה שקובע כיצד תיראה מהדורת החדשות, כל מהדורות החדשות משודרות באותה שעה, הפופולריות של מהדורת החדשות תלויה בפופולריות של המגיש. העימות בין ניקסון לקנדי יצר תקדים להופעת פוליטיקאים בטלוויזיה. עד אז הפוליטיקאים הופיעו רק בסדרות עיתונאים וכנסים. הפוליטיקאים מעתה, מהרגע בו הם החלו להופיע בטלוויזיה, הם נאלצים עד היום להתמודד עם נוכחות המצלמות. כלומר, כל דבר שהם עושים ואומרים משודר הישר למצלמה, ומשם הישר אל הצופים בבית. לא ניתן לערוך או לשנות. אם הפוליטיקאים מעוניינים לתת הצהרות בשידור חי, הם צריכים לקחת זאת בחשבון. לעתים דבר זה פוגע בפוליטיקאים וגורם להם לאבד קולות, כי הם חושפים לציבור דברים שהציבור לא בהכרח רוצה לראות או לדעת. הטלוויזיה במקורה נועדה לספק בידור. אחד סוגי הבידור או הג'אנרים של הבידור הוא הסאטירה. הסאטירה נועדה להעביר ביקורת על נושאים חברתיים שונים, כגון כלכלה, החלטות הממשלה או כל דבר חברתי אחר. סאטירה מעבירה ביקורת זו באמצעות הומור ואמצעים אומנותיים, סרקזם והומור ועוד אמצעים נוספים.
אחת התוכניות הסאטיריות המשודרות כיום בישראל היא גב האומה. בנוסף, הטלוויזיה מספקת עוד תוכניות הנועדו לבדר את הקהל, כגון הריאליטי שאנו מכירים, הישרדות, אקס פקטור האמריקאי, החידונים שאנחנו מכירים, כגון לעוף על המיליון, וכמובן, בזכות הטלוויזיה התפתחה גם הסוג שנקרא קומדיית מצבים. פרק קצר, בין 25 דקות, בו בכל פרק מופיעות הדמויות במצב קומי אחר. טלוויזיה. הטלוויזיה היא קרקע פורייה להבעת דעות שונות, מכיוון שככל שהיו יותר ערוצים, כך יוכלו להביע יותר דעות, ולכן קיימות רשויות האמורות לפקח על חופש הביטוי. למשל, הרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו במדינת ישראל אמורה לפקח על כל הערוצים המסחריים ועל התכנים המשודרים בהם, שהם אינם סותרים את עקרונות המדינה וערכיה. לישראל הטלוויזיה נכנסה רק בשנת 1965 עקב התנגדותו של ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, דוד בן גוריון, להכנסת הטלוויזיה. לכן, רק בשנת 1965 הוקם הערוץ הראשון שנוהל על ידי רשות השידור, שנוהלה על ידי הממשלה. הערוץ הראשון כמובן דאג לספק תכנים לכל האוכלוסיות, בשפות המותאמות, תכנים לכל יהודי העולם ולחול, וגם תכנים הנועדו לקדם את תהליך השלום במדינת ישראל בהתאם לחוק היסוד של מדינת ישראל. תכנים הנועדים לקדם חינוך, תרבות ואומנות והבנת המורשת והיכרותה. בשנת 1993 הוקם ערוץ 2 כערוץ מסחרי. באופן סופי ערוץ זה קיבל רייטינג מכיוון ששידר תכנים מסוימים והביא דברים אחרים מאשר ערוץ 1, תוכניות ריאליטי ועוד דברים שהערוץ הראשון לא נתן להם ביטוי. ערוץ 2 הביא גם דברים נוספים שלא היו בערוץ הראשון, דעות מסוימות שלא בהכרח היו מותאמות לדעות הממשלה. הערוץ 2 נשלט באמצעות הרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו. בישראל קיימים 6 סוגים של ערוצים. ערוצים קהילתיים המשדרים לקהילות מסוימות ברחבי ישראל, לשכונות או ערים מסוימות. ערוצים מומרים, ערוצים המשדרים תוכניות מסוימות בשפות אחרות, אך או עם דיבוב או עם תרגום. ערוצים זרים המשדרים תוכניות ללא דיבוב, ללא תרגום בשפה הזרה, כגון CNN או BBC. ערוצי החדשות, ערוצים מסחריים ועוד. כאשר התפתח האינטרנט והחלו להשתמש באינטרנט כאמצעי מידע לציבור הרחב, החלה הטלוויזיה לעבור שינוי. אנו היום עדיין צופים בערוצי הטלוויזיה, אך לא בהכרח באמצעות מפעי הטלוויזיה. הטלוויזיה החלה להקים ערוצי אינטרנט ואף לפתח אפליקציות של אותם ערוצים. לדוגמה, אתר האינטרנט מאקו ואפליקציית ערוץ 10 או האפליקציה של מאקו TV. בטלוויזיה גם יש בישראל אפשרות של VOD, שניתן להזמין סרטים או סדרות, כמובן בתשלום. כך הטלוויזיה מצליחה לשרוד גם בעידן האינטרנט.